אותו, אבל עצרתי אותו. שלום לכולם, כאן איתי, ואופק לא פה. אז יאללה, בואו ניכנס למיינקראפט, נפתח שמירה. כן, 1.7.10. בכלל לא ידעתי לעשות סרטונים, רק דוד שלי אופק. לא ידע. אני רק הפעלתי את הסרטון, אני לא יודע איך להעלות אותו. כן, נכון, הורדתי טקסטור. There אימוד. דרינוד. זה חיה. אופק, אתה יכול ללמד אותי לעשות סרטונים? לא להקליט, לשמור ולשים אותם ביוטיוב. טוב. כן, אתם לא ראיתם, יש לי סקין. ומה? יאללה, בוא נקרות עצים. נעשה סרטונים לכל מיני משחקים, ראסט, גלובל אופנסיב, כל מיני. יש לנו אפילו מד רעב במיינקראפט. שבטה גרסה חדשה. בום. מה? לא, יש לי קרפטינג. מה? לשמן. יא אופק, בטעות אני מכין עם קרפטינג זה. עם קרפטינג דברים. קפה. בעל התוקע. בעל התוקע המכניס לחור. רק זה בעל התוקע המכניס לחור. אוי, סליים. סתם. אז נתחיל לבנות לנו קוראת גרצן. אנחנו נעשה פרק של 2 יאללה, מניח לקרות עצים כאלה. הופה, טומטו שוט. אני טוב דווקא במיינקראפט. אופק טוב. אופק, תצעק שלום. בטח לא שמעתם בגלל המוזיקה. אני אכבה אותה. מיוזיק. הופה. ישר זה... הופה, כמה פרות יש פה. אבל אנחנו לא צריכים תודה, אכלנו כבר, שתינו כבר, נהנינו כבר, סתם. נכון אופק? בשביל זה
סנו, סתם. סנו, דוגים לאכול בבית. תוקעים בבית. הופה, כמה עצים כאלה. ברגע שאני נבנה בית אופק בוא. אופק, סיימתי את הסרטון. כמו שאומרים, אופק המלך.